אהובות שלי, מה שלומכן? איזה כיף שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אני רוצה להראות לכן היום את אוסף התכשיטים שלי שנמצא ממש כאן, ויש פה עוד שתי קופסאות שאני הולכת להראות לכן הכל הכל הכל. את האמת שפעם הייתי הולכת הרבה עם כסף, עם זהב לבן, ויש לי תכשיטים גם מזהב, עם יהלומים, וזה ככה היו התכשיטים הקבועים שלי. ואני חושבת שבשנה האחרונה בערך, ככה עם כל הטרנדים של הזהב והתכשיטים הגדולים יותר, התחלתי לענות גם תכשיטים קצת יותר מעניינים. עכשיו, בגלל שזה מאוד טרנדי, ואני יודעת שזה משהו שיחלוף, אני לא רוצה לקנות את זה מזהב אמיתי, מיהלומים, ויש באמת הרבה מותגים של תכשיטים שלגמרי נותנים לנו את התחליף הזה. עדיין מאוד אוהבת זהב אמיתי ויהלומים, אני חושבת שזה באמת משהו שנשאר כל החיים, אפשר אחרי זה להעביר את התכשיטים האלה לילדות שלנו, לנכדות שלנו, וזה לגמרי משהו שאני אמשיך לרכוש. אבל כן בא לי את התכשיטים היותר מיוחדים, גם לשים ביום יום, כבר אין לי משהו ממש קבוע שאני שמה ביום יום, אני מנסה לשחק עם זה כי זה לגמרי משדרג את הלוק. לדוגמה, עכשיו בשבועיים האחרונים אני עם הגילים האלה משני יעקובי, פה זה יהלום מה שיש לי באליקס, ופה באמת שאני מורידה בכל פעם, כי זה לא נוח לישון עם זה וכאלה. עם זה אני ישנה ומתקלחת בלי בעיה, אבל זה נתפס פה באוזן, זה מגיע כסט אגב, אז אני מורידה, וזה ככה לדעתי לגמרי מוסיף איזשהו עניין לאוטפיט, ללוק שלנו. הטבעות שעליי עכשיו, האמת שהן גם משני יעקובי, הסרטון הזה אגב לא בשיתוף עם שני יעקובי, אבל אני כן עובדת איתה הרבה פעמים באינסטגרם, אז יצא שבאמת יש לי הרבה תכשיטים ממנה, אני מאוד אוהבת את העיצובים שלה, אז אני ממשיכה לענות את זה. אז באמת יש פה הרבה תכשיטים, אני כמובן אגיד לכן מאיפה כל תכשיט שאני מראה לכן. הטבעות האלה גם משני יעקובי, ואני כבר לא שמה כל כך הרבה טבעות, אבל כשאני שמה אז בדרך כלל זה שתי אלה, ואם לא אז יש לי פה את הטבעות האלה. הטבעת הזו שהיא נורא נורא מיוחדת בעיניי, עם השילוב של הכסף והזהב, זה נראה כל כך וינטג'י ויפה. הטבעת הזו היא של דנון תכשיטים, ו יש פה את הטבעת של העין שאני מאוד אוהבת, זו טבעת של שני יעקובי, גם סופר מיוחד בעיניי, השילוב של הזהב עם האבנים השחורות. ועוד טבעת שהאמת שאני פחות שמה אותה, אבל עדיין יש לי אותה, לפעמים אני שמה גם של שני יעקובי. חמודה ממש, אבל אני מעדיפה בדרך כלל את האחרות שהראיתי לכן. עבור לסטנד הזה, קודם כל את הסטנד אני רכשתי באלי אקספרס לפני המון המון שנים, ואני עד היום מקבלת עליו הרבה שאלות. זה סופר נוח לי, אני רואה את כל התכשיטים ככה מול העיניים, אני אשאיר לכן גם לינק בתיבת המידע, אם תרצו לרכוש גם סטנד כזה. ונתחיל. השרשרת הראשונה זה עם הפנינה מאוד מאוד עדינה. יש פה עוד שרשרת שהיא טיפה ארוכה, ואני מאוד מאוד אוהבת את הצורה של הטליון, ומוטבע על זה פרח בר. זו שרשרת שאני בטוחה שראיתן עליי, כי אני חורשת עליה, באמת היא הרבה פעמים לא יורדת ממני. שרשרת עם לולאות, היא בולטת אבל לא מדי, והמטבע הזה כל כך יפה בעיניי. פה יש לי שרשרת קלאסית שאני גם מאוד מאוד אוהבת לשלב אותה עם שרשראות אחרות, גם בסגנון של השרשרת הקודמת, אבל יותר עדינה. זו נגיד שרשרת שלגמרי הייתי קונה גם בזהב אמיתי, היא מתאימה לכל כך הרבה שרשראות אחרות, והיא קלאסית ועדינה, אז זה לגמרי משהו שהייתי קונה גם בזהב. ויש לנו פה את השרשרת פנינים, היא די צמודה כזו, והפנינים עכשיו מאוד מאוד באופנה, אבל שוב, כמו שאמרתי, זה משהו שהוא טרנדי בעיניי, ויכול להיות שעוד שנה כבר ימאס לי מזה, אז אני מעדיפה לקנות משהו במחיר טיפה יותר נגיש, כי אני מאמינה שאני לא אשים את זה במשך שנים. שרשרת שאני עונדת בשבועיים האחרונים, האמת שהיא לא יורדת ממני, חוץ מהסרטון הזה. ממש ממש אוהבת את זה שהסוגר הוא חלק מהשרשרת, לגמרי משדרג אותה בעיניי. יש לי פה את השרשרת הזו, האמת היא טיפה השחירה לי כבר, אבל זו שרשרת מאלי אקספרס שעלתה לי ממש גרושים, וביחס למחיר שלה איכות מדהימה. עוד שרשרת, טוב, זו שרשרת ממש ממש מיוחדת מדנון תכשיטים, היא מסיבית, היא בולטת, לא צריך איתה שום תכשיט אחר, והיא כל כך כל כך יפה. שרשרת ארוכה עם הסימון, האמת קניתי אותה לדעתי כשהייתי חיילת באיזשהו דוכן, וגם האיכות ממש ממש טובה, חורשת עליה פעם, ותראו זה לא ישחיר, לא כלום, מדהים.
ואחרונה חביבה שרשרת גורמט מסיבית, גם יפה מאוד לשלב אותה עם תכשיטים אחרים. צמידים אין לי הרבה. הצמיד הראשון הוא מדנון תכשיטים, הוא תואם לשרשרת שהראיתי לכם, גם מאוד מסיבי ויפה על היד. הצמיד הזה הוא מאלי אקספרס, גם הוא כבר טיפה השחיר, אבל הוא גם כמה שנים אצלי, אז זה לגמרי שווה את המחיר, זה ברמה של 5-10 שקלים. ואחרון חביב, צמיד גורמט של שני יעקובי, שמה שאני מאוד אוהבת בו זה שבסוגר יש את העין ואת הפנינה, זה ממש ממש מוסיף, אבל באמת יוצא שאני פחות שמה צמידים. אז פה יש לי את הגילים שלי, אפשר לראות שיש גם דברים טיפה יותר קלאסיים, טיפה יותר מיוחדים, וכמו שאמרתי מקודם, אני כל יום מגוונת עם משהו אחר, זה משהו שלדעתי מאוד משדרג את הלוק. ואני עוברת לשעונים, השעון הראשון הזהב זה השעון שאני הכי אוהבת, זה שעון וינטג' שהיה של אמא שלי, אז גם יש לו ערך סנטימנטלי בשבילי, אבל הוא מאוד מאוד יפה ועדין על היד, ואפשר לשלב אותו עם צמידים ועם תכשיטים אחרים. השעון הבא זה השעון של מייקל קורס, האמת שאני ממש אוהבת את השעונים שלהם, הם מאוד איכותיים לדעתי ומאוד יפים. השעון השלישי זה הזהב והכסף ביחד, שאני מתה על זה, זה בעצם משלב לי ככה בין כל התכשיטים שלי שהם גם זהב וגם כסף, ואז השעון מחבר ביניהם. והשעון האחרון חביב, גם של מייקל קורס, מאוד מאוד אוהבת אותו ולדעתי כבר הראיתי לכם אותו בעבר. זהו, אז זה ככה התכשיטים שלי. יש לי עוד תכשיטים מזהב וכאלה שהראיתי לכם לדעתי כבר בעבר, אבל רציתי להתמקד בתכשיטים היותר טרנדים, היותר נגישים, שכל אחת מכן יכולה לקנות. אני ממש ממש מקווה שאהבתן. ספרו לי בתגובות איזה תכשיט הכי אהבתן, או איזה תכשיט בא לכן ככה אולי לקנות עכשיו, אחרי שראיתן מה יש אצלי. כמובן שאם יש פה מישהי שהיא עדיין לא רשומה לערוץ, אני אשמח שתירשמו, שתשאירו לייק, שתשאירו תגובה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.